סבתא הייתה מבריקה את כלי הנחושת בשני חצאים צהובים צהובים של לימון, ובלילה הייתי חומקת אליה בחושך. היא תמיד נרדמה בישיבה לבד בסלון. רחוב הראשונים, דירה יד שנייה, חברת עמיגור, חוזה לשנה, במטבח הקטן, סירים על סירים. הייתי נעלמת כשבאו שכנים, נכנסת למיטה, נעליים ובגדים, עושה את עצמי ישנה. בסוף גם נרדמת, חולמת. אך לילה לילה בא במגפי בוקרים, לילה לילה בא לנשק את הראשים. לילה לא נרדמת, ישנה עם הבגדים, שיהיה מוכנה. ריח של שיבה וננה התפשט עם הבוקר, וסבא היה חוזר מהים עם דגים. אף אחד לא שלח אותי לבית הספר, אז הייתי הולכת לז'אק, מלך הממתקים. בוקר אחד פתאום נכנסה איזו גברת, סבתא עמדה בפינה וסדרה לי בגדים בתוך תיק. ראיתי איך שהיא מכניסה גם את כלי הנחושת, ושקית אדומה מכתיפה מלאה בשקדים. ישבנו בשקט בתוך המונית, לא עצרנו בדרך, גם לא כשבחית. בשער הצהוב חיכו 3 אנשים וכלב. נשק לי את הראש, הסתובב והלך, נכנס למונית ואני אחריי רצה מהר ורואה אחד מתרחקת. את הילדים נתנו לי פיג'מה עם הדפס של סוסים. את כלי הנחושת מעולם לא ראיתי, גם לא את שקית השקדים. נכנסת למיטה לא שלי, לא מורידה את הבגדים. שוב עושה את עצמי ישנה, שוב בסוף שתבואי